תגיד
כמה אני שמח שבאתם. כמה אני שמח ללחוץ את ידיכם. כן, כן. אני בעד קדמה רצופה, אך מלווה בזעזועים למרות הכל. אני בסדר, תודה. מה אני עושה פה? הנואם? לא אנחנו מחכים. הוא יגיד לכם הכל, הוא ישיב לכם בשמי על כל אשר בליבנו, יסביר לכם. מתי? בבוא העת. עוד מעט תגיע העת. אל תהיו חסרי סבלנות. תקשיבו לבשורה שלי. עוד מעט. הנה הוא. אתם יודעים? מאז ומעולם לא התייחסו לבעלי במידת הערכה הראויה לו. הנואם היה צריך להגיע. סבלתי המון! הנואם צריך להגיע. זה הזמן. סבל רב, לקחים רבים. סבל רב, לקחים רבים. אתם תיווכחו! השיטה שלי מושלמת! אתם תיווכחו! השיטה שלי מושלמת! אם אמנם מכבדים את ההוראות שלו! אם אמנם מכבדים את ההוראות שלו! אבא, נציל את העולם! אמת אחת לכולם! אמת אחת לכולם! צייתו לי! צייתו לו! רבות, סבלתי בחיים. יכולתי להיות משהו. תמיד אפשר למצוא סיבה טובה כדי לשנוא אותי, וסיבות טובות כדי לאהוב אותי. לא נכון, חמודי. לא נכון. אני אוהבת אותך. אני האימא הקטנה שלך. כל אויביי באו על סחבם, ואילו ידידיי בגדו בי. ידידים! בוגדים! לא רציתי להכות באויב המובס. תמיד הייתי טובה מדי. טובה מדי! טובה! טובה! הרחמנות שלי היא שהכניעה אותי. רחמנות! מנות! מנות! אלא שהם לא רחמו. אני קטי נסיקה. והם? הם באו עם אלות, סכינים, תותחים, שברו לי את עצמותיי. עצמותיו! טב! טב! ומאידך? אף פעם לא רצו להתחשב בי, ולעולם לא שלחו לי כרטיסי הזמנה. עדיין אפשר, התוכנית עוד בידיי, רק שלצערי קשה לי להתבטל. הנואם אמור להגיע! הוא יגיע, הנואם! הוא יבוא! הוא יבוא? הוא יבוא! הוא יבוא, הוא יבוא! הוא יבוא! הוא בא! הוא בא! הוא בא, הנה הוא! הנה הוא! איש שלום, סמירס. איש שלום, ג'נדרמי. איש שלום.
סמירן. היי שלום, סמירן. יהיה שלום, סמירן. יהיה שלום, חמודי. יהיה שלום, חמודי. יהיה שלום, חמודי. יהיה שלום, חמודי. שלום, חמודי.